ערב טוב לכם, איזה כיף שבאתם, אתם ממשיכים לצפות בסרטונים האלה למרות שזה נורא מעייף. לי קוראים שי צבן, אני מרכז ההוראה שלכם, בעל השיער המדובלל ביותר בהיסטוריה של האוניברסיטה הפתוחה. אנחנו רוצים לדבר היום קצת על נושאים שהם יותר תרגוליים בנושא הדוח על השינויים בהון העצמי. אני מקווה שאתם תשרדו עד סוף הסרטון, הוא חשוב מעין כמותו לטובת פתרון השאלה הרלוונטית במטלה. מה שאנחנו נעשה, בגלל שאני יחסית נחמד, לפחות יחסית לישות וירטואלית, במקום להציג תרגיל ארוך, מעייף ומייגע, אנחנו נציג אירועים בודדים. כל סוג אירוע משפיע בצורה מסוימת על ההון העצמי ונתעד אותו ספציפית. אחרי התיעוד הספציפי של כל מיני סוגים של עסקאות ספציפיות, אנחנו גם נסכום את הערכים, פחות או יותר נלחים או נדביק את השינויים בהון העצמי יחד, כדי לקבל את הדוח על השינויים בהון העצמי בצורת ההצגה המקובלת שלו. מוכנים? כי אני כן. בואו נתחיל. אז הנה ככן גיליון העבודה שלנו, יותר נכון המחברת האלקטרונית שמלווה את דיוננו. ואנחנו ננסה להתחיל אירוע אירוע בסגנון מטלה וכאמור כך. חברת, איך נקרא לה, מה אתם אומרים? כרוב ממולא בעם, היא חברה שהוקמה ב-1 בינואר 2012. עם הקמתה, הנפיקה החברה חבילת מניות כדלקמן. ובואו נציין זאת. סוג מניה, מספר מניות וערך נקוב. למניה, ואפילו נוסיף תמורת ההנפקה, סכום הכסף שיתקבל. הערכים הללו של סוג המניה ומספר המניות יכולים להיות נתונים באופן עקרוני בצורה של מלל או בצורה של טבלת נתונים, זה לא באמת משנה. אז נייצר כאן מניות רגילות משני סוגים, נייצר כאן מניות בכורה 5%, מניות בכורה צוברות 6% ומניות בכורה צוברות, סליחה, משתתפות כמובן 8%. מספרי המניות שהונפקו באירוע הזה שאותו אני מתיימר לתאר הוא 20,000, 12,000, 14,000, 26,000 ו-13,000. אלו הם מספר המניות מכל סוג. ומה לגבי הערך הנקוב למניה? ובכן, נניח שהמניות הרגילות האלה הן בנות 1 שח ערך נקוב, אלה 3 שקלים ערך נקוב, אלה 2 שח ערך נקוב, 4 ו-1. תמורת ההנפקה של המניות הרגילות שערכן הנקוב 1 שח למניה, 29,000 שקלים, המניות הרגילות הבאות בתור 40,000 שקלים, לאחר מכן מניות הבכורה מונפקות בערכן הנקוב, והגענו לתוצאות הרלוונטיות. חבר'ה, הערכים האלה בדרך כלל יהיו לכם נתונים בתרגילים, על חשש, לא תצטרכו לערוך חישוב כלשהו עבורם, כי בעצם הם מוגדרים בחוזה, לא מדובר כאן באיזשהו נתון מהפכני. החברה יודעת כמה מניות היא מנפיקה, והיא כמובן יודעת מה הערך הנקוב ומה היא תמורת ההנפקה. דבר נוסף זה שבהרבה מקרים ישנה עלות הנפקה. אם ישנה עלות הנפקה שמיוחסת להנפקה ספציפית, היא תנוקה מתמורתה. אבל בשלב ראשון בואו נניח שהנפקת החבילה הזו בוצעה ללא עלות נלווית לביצועה. ואם זה המצב, אני מתחיל לבנות את הדוח על השינויים בהון כדי לתת ביטוי במסגרתו ספציפית לעסקה הזו. ואיך אני אעשה זאת? אני ארשום כאן תיאור קצר בעמודה הזו של האירוע, או את התאריך שלו, אם אין לי דרך נחמדה לתאר אותו. יש לנו מניות רגילות שערכן הנקוב 1 שח למניה. יש לנו גם מניות רגילות שערכן הנקוב 2 שח למניה. יש לנו מניות בכורה 5%. יש לנו מניות בכורה צוברות לפי 6%, עוד נדבר על הגודל הזה ומשמעותו עוד מעט. וגם יש לנו מניות בכורה משתתפות,
מספיק ככה. 8%. מה עוד אנחנו יודעים בחיים האלה? מעבר למניות עצמן, בהרבה מקרים אנחנו אוהבים לציין גם את הפרמיה, שהיא, כזכור מסרטונים קודמים, ההפרש בין תמורת ההנפקה לבין ערכן הנקוב של המניות שהונפקו. יש גם יתרת עודפים שמשקפת רווחים שנצברו, ועוד מכשיר פיננסי נקרא תקבולים הוניים בגין כתבי אופציה, אנחנו נקרא לזה כתבי אופציה. וסך הכל. אלו הן בעצם הכותרות של נייר העבודה שלנו, יותר נכון, של הדוח על השינויים בהון. מה שאנחנו כוללים בו זה את כל סוגי המניות שהחברה מנפיקה, ובנוסף את הפרמיה, עודפים וכתבי אופציה, שלושת הסעיפים שלפחות בסמסטר הזה יהוו את רכיבי ההון העצמי הנוספים. האירוע שאותו אנחנו מתעדים כעת הוא כמובן אירוע ההקמה או ההנפקה הראשונית אם תרצו. ומה אני בעצם מתעד במסגרת הנפקה של מניות? אז ראשית אנחנו אומרים, הערך הנקוב, סך הערך הנקוב של המניות המונפקות, יתועד במסגרת הון המניות. אולי נחמד לרשום כאן הון מניות. הון המניות בהגדרה ממרש מניות רגילות הוא הערך הנקוב של המניות שהונפקו מכל סוג. ולכן 20,000 מניות כפול 1 שח ערך נקוב למניה, זה בעצם סך הכל הון המניות 1 שח. לאחר מכן יש לנו מניות רגילות נוספות, 12,000 מניות, אבל הפעם כל מניה היא 3 שקלים ערך נקוב למניה. וכן הלאה וכן הלאה, אפשר להשלים גם את הערכים האחרים, כאשר הביאור הקצר שלנו יהיה מאוד פשוט בהקשר הזה. הון המניות מכל סוג גדל לפי הערך הנקוב, המכפלה הפשוטה של מספר המניות בערך הנקוב למניה. לרשום זאת, הגידול בהון המניות מכל סוג שהוא מחושב על בסיס המכפלה הפשוטה של מספר המניות המונפקות בערך הנקוב למניה. כך למשל, מי שמדפיס שיהיה לו נוח, הון המניות הרגילות 1 שח, חושב, כפי שהראינו קודם, על בסיס 20,000 כפול 1, 20,000, הון המניות הרגילות 3 שח, חושב לפי 12,000 כפול 3, 36,000, וכן הלאה וכן הלאה מכובדיי. כך ביצעתי את החישוב הזה. מנגד, אנחנו רוצים לדעת גם מהי תמורת ההנפקה. מדוע? אז הסיפור פה הוא די פשוט, חבר'ה. כשאנחנו מחפשים לתעד עסקאות שמשפיעות על ההון העצמי, מה שאני באמת רוצה בחיים האלה זה לדעת כמה משאבים החברה הצליחה לגייס. כי זה בעצם סך השינוי בהון העצמי. במקרה שלנו יש ערך נקוב שמסייע אולי לחלוקת בעלות, כפי שהמחשנו בסרטונים קודמים, אבל התמורה של ההנפקה נטו היא בתכלס סך הגידול בהון העצמי הנובע ממנה. ולכן מה שעשה ביחד איתכם, אסכום את כל הערכים של תמורת ההנפקה מכל מכשיר, והסכום הכולל של תמורת ההנפקה יהווה את הגידול בהון העצמי כתוצאה מהעסקה הזו. לכן מה שעשה, לייצר כאן שורת סיכום קצרה ונעימה. זו התמורה, חבר'ה, 214 אלפי שקלים, סך הגידול בהון העצמי אשר נובע מעסקת ההנפקה. כעת, איננו הרואות שבסך הכל הסיכום של הערכים הנקובים של המניות שהונפקו הוא 201 אלפי שקלים, בואו נרשום זאת. מי שלא רואה זאת בצורה נעימה בעין, נרשום את הפירוט בעבורו. 20,000 ועוד 36,000 ועוד 28 ועוד 104 ועוד 13,000. בעצם סיכום הערכים הנקובים של המניות שהונפקו. הטענה הבסיסית שלנו תאמר שקיים הפרש בין תמורת ההנפקה לבין סך הון המניות, סך הערך הנקוב של המניות שהונפקו. ההפרש הזה, כאמור, נזקף לגודל שנקרא פרמיה.
ההפרש בין תמורת ההנפקה נטו לערך הנקוב, הוא בעצם הפרמיה. סכומה כנראה 13,000 שקלים, משום שהיא מחושבת על בסיס ההפרש בין תמורת ההנפקה 214,000 לבין הערך הנקוב של המניות שהונפקו. לכן אני מזין בפרמיה 13,000 שקלים, וכמובן בשלב הזה אני מצפה שסיכום הערכים כאן יצא לי בדיוק 214,000 תמורת ההנפקה לפי ההגדרה. נחמד, נכון? אוקיי, אני מקווה שאתם שותפים לדעה. השלב הבא שלנו הוא לטפל בהנפקה נוספת כדי שיהיה לכם נחמד, ולהתייחס במסגרתה לעלויות הנפקה. אז בואו נרשום לרגע את הדבר הבא. על הנפקת חבילת המניות דיברנו, וכעת בואו נדבר על הנתון הבא. בחלוף חודש ממועד ההקמה, הנפיקה החברה 10,000 מניות נוספות, בנות 1 ש"ח ערך נקוב כל אחת, בתמורה ל-29,000 שקלים. עלויות ישירות שהתהוו בעסקת ההנפקה הסתכמו ב-5,000. אוקיי. איך אני או אנחנו מתמודדים עם זה, חבר'ה? אז החיים הם די פשוטים. אני לוקח את אותו גיליון עבודה ומנסה לשבץ בו את הערכים הרלוונטיים. הערכים שאני משבץ אמורים לשקף רק את האירוע הספציפי ולא את הצבירה של הערכים. ולכן אני רושם כאן, האירוע שאותו אתעד כעת, הנפקה נוספת, הון המניות הרגילות יחושב לפי מספר המניות שהונפקו, כפול הערך הנקוב למניה, בצורה הזו. מה לגבי תמורת ההנפקה? כאן צריך לשים לב. במידה והתהוו עלויות הנפקה ישירות, חבר'ה. מה הכוונה בעלויות הנפקה ישירות? הכוונה היא בעלויות תוספתיות שנוצרו רק בעקבות עסקת ההנפקה הנבחנת, ואשר לא היו נוצרות בלעדיה. עלויות הנפקה כאלו מקטינות את תמורת ההנפקה נטו, בשום מקרה אין להכיר בהן כהוצאה. הן פשוט מובילות לכך שסך ההון העצמי גדל בנטו לא ב-29,000, אלא ב-29,000 פחות 5,000. אז כאן בסך הכל 29,000 פחות 5,000, גידול ב-24,000. נוסיף ונאמר, אם לא היה מדובר בעלויות הנפקה ישירות, מדברים על ייעוץ פיננסי כללי. במקרה שכזה לא היה ניתן לבצע שיוך ספציפי של העלות לעסקת ההנפקה הנבחנת, ייעוץ פיננסי כללי הוא הוצאה ולא ערך שמקטין תמורת הנפקת הון. ולכן בשורה התחתונה, 24,000 מגדילים את ההון העצמי בעקבות ההנפקה בהתאם לתמורה נטו, קרי בניקוי עלויות ישירות הנובעות ממנה, והפרשים נוספים ככל שמתקיימים בין הון המניות לבין התמורה נטו, נזקפים גם הם, כמו תמיד, לפרמיה. בואו נרשום זאת. שימו לב, יש לשייך עלויות הנפקה ישירות המשויכות ספציפית לעסקת ההנפקה הנבחנת כקיתון בתמורתה נטו, כלומר כקיתון בסך הגידול בהון העצמי. כקיתון בסך הגידול, יכולנו להיות יותר נחמדים בניסוח, אבל מדובר בעצם בגידול בהון העצמי שהוא ב-29,000 פחות 5,000 עלויות הנפקה, ולכן הגודל שנרשם בסך הגידול בהון הוא 24,000. כקיתון בתמורה נטו, בסך השינוי בהון העצמי. אוקיי חבר'ה, בשלב הזה אם כך, אנחנו אמורים להיות כבר מסוגלים לתעד עסקאות הנפקה פשוטות, גידול בהון המניות לפי הערך הנקוב של המניות המונפקות מכל סוג, תמורת ההנפקה נטו בניקוי עלויות הנפקה ישירות במידה וקיימות היא סך הגידול בהון העצמי, הפרשים בין הערכים הללו נזקפים לפרמיה. את כל היתר אנחנו כבר נראה בסרטון הבא, אז כדאי להישאר ולצפות.